שלום חברות וחברים, שבוע טוב. בועז פיילר כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 במאי 2016. יום עוצמתי, יום שיכול ללכת לכמה כיוונים לפנינו. בסך הכל יום טוב, אבל זה מין גל אנרגטי גדול כזה שאנחנו יכולים או קצת להרגיש שאנחנו מתערבלים בו כמו במכונת כביסה, או לגלוש עליו למחוזות חדשים וטובים שרצינו להגיע להם כבר די מזמן. הערך בבטולה היום הוא מתחיל במולות לנפטון, זה זמן שאנחנו מאוד רגישים בו, זה זמן שאנחנו יכולים להרגיש בו קצת עבודים, יש גם 150 לקרס, עוד יותר רגישות, קצת הרגשות של חוסר טיפוח, או שאנחנו צריכים לדאוג יותר מדי לאנשים אחרים ולא מצליחים לדאוג מספיק לעצמנו. לא לתת לזה יותר מדי חשיבות, לא לתת שם יותר מדי משקל לרגישות שלנו היום בבוקר. כי מ-9 כבר מתחילה צמידות ליופיטר, מביאה המון אנרגיה, המון תבונה, המון גרייס, המון חוכמה. תקנה אותי אמליה סער קופרברג לפני כמה ימים, ואני מקבל את התיקון הזה בשמחה, שיופיטר מסמל לא רק אמונה, אלא מסמל את התבונה והחוכמה האנושית, וזה לגמרי נכון. אז יש לנו צמידות לאותו יופיטר, בין הירח ליופיטר, מ-9 בבוקר כבר. אנחנו נרגיש את זה, זה מביא המון אינטואיציה, המון אנרגיות, וזה משהו בהחלט מבורך. אבל בצהריים יש כבר מרובה לשבתאי, זה זמן שאנחנו מתנהגים בו פחות טוב עם דמויות סמכותיות בחיים שלנו, זמן שאנחנו יכולים להיות מאותגרים לגבי תחומי האחריות שלנו בחיים. אנחנו צריכים לשים לב לזה, לא להיכנס לכל מיני חיכוכים על הרקע הזה. יש משולש למרקורי בשלוש אחרי הצהריים, זמן שאנחנו יכולים לתקשר את עצמנו בצורה יותר טובה, המוח שלנו עובד יותר נכון, המחשבות שלנו רצות יותר נקי, יש שם איזושהי צלילות מחשבתית, ומשולש לפלוטו, טיפה אחריו, זמן של כוח ועוצמה אישית. אחרי זה, הירח נצמד בעצם לראש הדרקון בלילה, זמן של המון אינטואיציה, יופי של לילה לחלום חלומות ככה נבואים או צלולים. בסך הכל יופי של יום עם הרבה אנרגיה, רק אנחנו צריכים לשים לב, להישאר מקורקעים, לשים דברים בפרופורציות, ולקחת את הדרך הזאת קדימה, להשתמש בדלק שמגיע כדי להמשיך וליהנות מהדרך, ליהנות מהדרך. תזכרו שוונוס קצת צרופה מהשמש בימים הקרובים, כל האספקטים של הרמוניה, מערכות יחסים, אהבה והדרך שבה אנחנו מושכים אלינו כספים קצת מאותגרים, ואנחנו צריכים לשים לב במיוחד להיות אנשים יותר טובים, אדיבים ושלבים עם אנשים אחרים בחיים שלנו ובתוך העסקים שלנו בחיים שלנו, כי האספקטים האלה קצת מאותגרים כרגע. תודה שהקשבתם, שהתחיל לנו שבוע טוב. כאן בועז פיילר, להתראות.